אני באמת אין לי בעיה עם תרבות בצהל, אבל מה הקשר המוזיאון הזה עכשיו? קוראים לזה תרבות יום א'. כן, אבל אם קוראים לזה תרבות יום א', אז למה זה ביום חמישי אחר צהריים? כאילו, אם אתם רוצים, תעשו את זה על הזמן שלכם, למה על שלנו, אתה מבין? אתה צודק. כאילו, אני לא מבין למה בגלל המוזיאון הזה, אנחנו מחכים שעה וחצי ביציאה עכשיו. דוד, אם אתה כל כך רוצה, אני יכול לעכב אותך עוד שעה ביציאה. רק תמשיך עם הגישה והדיבורים. לא, אתה צוחק, המפקד. טנק הזה, טנק מאוד חשוב כאן. אוקיי? יש לו היסטוריה. באמת, המפקד, סליחה שאני אומר, אבל אתה מספר את כל הסיפורים האלה ו... לא יודע, כאילו... אתה סתם מבזבז אותם עלינו. מה זאת אומרת, דודי? אני מדבר פה על כל המפקדים והקצינים הנועזים, שעשו כל מיני דברים נועזים, וקיבלו איתורים, ו... לא יודע, אנחנו... מה אתם? חיילים פשוטים, חפשים. אתה יודע שאין דבר כזה חפשים, כן? טוב. כל אחד מכם יכול וצריך להיות יוצא דופן בשירות שלו. בעצם זה מצופה מכל אחד בחטיבה 7 להיות כך. באמת, המפקד, כאילו, אף אחד פה לא יצא לקורס מטקים, ובטח שלא לקצונה, אוקיי? אף אחד פה לא יעשה שום דבר נועז, נכון? כאילו... א', אני בטוח שחלקכם תצאו. ב', אתה צודק, לא כולם נולדו לוחמים. בסדר. חלק נוצרו בשטח, תחת אש. כמו יעקב מאיה במבצע קדש. בלב מבצע קדש, כוח השריון שלנו הסתער נגד מוצב אויב. הקרב היה ארוך וקשה. הכוחות שלנו חטפו אש בלתי נורמלית. חיילים וטנקים רותקו למקום כמעט ללא יכולת להגיב או להגן על עצמם. מ-2 נפל, מ-3 נפגע, וכל שאר הכוחות בשטח היו כבר על זחלים, מנוטרלים. כל הכוח הגדול נותר טנק כמעט יחידי של יעקב מאיה. שהיה מתק בפלוגה א', גדוד 82. טנק שרמן בודד, ממוצב מצרי שלא מפסיק לירות עליהם. זה מטורף! לא רק שמאיה והטנק שלו לא נסוגו, הם גם סתערו ישר וקדימה לתוך בסיס האויב. יאללה, הם שמו בהם כמה פגזים וצ'יק צ'ק סגרו סיפור. מה שצריך. זהו, שעם תחילת ההסתערות, הטנק שלהם חטף פקיעה והתותח שלהם יצא מכלל פעולה. ועדיין, מאיה לא מתבלבל, נותן פקודה על הנהג לשוט קדימה לתוך שטח המוצב. מול ירי בלתי פוסק של המצרים, הוא פותח את המכסה, מוציא חצי גוף ומתחיל לראות במקלע שלו. הוא זורק עוד ועוד רימונים. כשאלה אזלו, ביקש עוד מהחבר'ה שלו בטנק. מול תעצומות נפש ואומץ כזה, המצרים לא יכלו לעמוד והמוצב נכבש. רק אחרי שהמצב נרגע והכוחות שלנו השתלטו על המוצב, הקס דיווח מאיה לחבריו. לא נותרו לו עוד רימונים או תחמושת בכלל. אחרי הקרב הזה ועוד רבים אחריו במהלך המלחמה, הבינו בצהל את העוצמה והיכולת של כוחות שריון. שטח לשנות את המצב לטובתנו, שינו לחלוטין את תורת הלחימה והשילוב של כוחות השריון במלחמה. זה מלך. מלך, מלך לגמרי. אתה יודע מה הייתה אותה דרגה של אותו אלוף דודי? הוא היה רבת. רבת? רבת? מה אתה אומר? וואו. איזה מטורף. אתה מבין? לא קצין. אנשים הלכו אחרי רבת, אחד בדיוק כמוך, דודי. אבל מפקד, אין כמו דודי, דודי מיוחד. אתה מבין, דודי? לא היה קצין, אלוף או מח"ט. אבל כן היה מלא באחוות לוחמים. חתירה למגע ומצוינות. אלה הקרונות שהיו לו. יש את זה גם בך, דודי. תודה, מפקד. יש את זה בכולכם. יאללה, למיצג הבא. עכשיו.